להכין את הנירות לכובד שבת להבריק הרצפות לכובד שבת ללחוץ הילדים לשטוף את הכלים להשחיז את הסכין לכובד שבת בינתיים זוז נזוז מהמטבח הכל לכבוד שבת בשביל מה כל זה? לדרך מה לדרך? זה 5 דקות אבא אמר לי שזה רחוק מה רחוק? כתוב פה 5 דקות מירושלים. שלום לכל מי שמפגנים לעצמם 2 דקות על הפרשה באמצע יום שישי. עם תחילת ספר במדבר, סוף סוף כל אחד משבטי ישראל מוצא את מקומו. בפרשה מתגלה מה המקום הקבוע של כל שבט ושבט. הבעיה היא שכשנמצאים במדבר, אז איך בדיוק מסמנים מקום? אין איזה יישוב, אין איזה נונצדי, גם נמצאים בנדודים כל הזמן, עוברים ממקום למקום. אבל בשביל זה יש את המשכן. המקום של כל שבט נקבע ביחס למשכן. יש שבטים שמדרום למשכן, שבטים שמצפון למשכן, המשכן הוא במרכז וכולם מתמקמים ביחס אליו. טוב, לכאורה, היום כבר אין לנו את הבעיה הזאת. אנחנו כבר לא במדבר, כל אחד יש לו את המקום שלו. אבל בכל זאת, פרשת במדבר נכתבה לדורות. עד היום יש לנו את מקום המקדש, את ירושלים, בתור המרכז של עם ישראל, וכל אחד יכול למדוד את עצמו ביחס אליו. יש מי שקרוב על הקודש, יש מי שתפקידו להיות קצת רחוק מהקודש בעולם החול, אבל תמיד המרכז שלנו הוא ירושלים, הלב של עם ישראל. שבת שלום ויום ירושלים שמח.